I have a small business in Hutzla Aretz, which I would like to move and relocate here to the city of Tiberia. What type of resources are available to help me do so and to ensure that my business is a success? ראשית כל, את מוזמנת, כמו כל איש עסקים, לעבור לשכתו של ראש העיר, במידה ואת רואה שיש חסמים או שאת רוצה תמיכה ועזרה וייעוץ, היות והאוריינטציה שלי כאיש עסקים בעבר, שהפך להיות ראש עירייה, היא מאוד מאוד אדוקה ומאוד מחוברת. מעבר לכך, יש מוסדות שקשורות בעיר ומתויים בתחום של קשר עם אנשי עסקים, כמו מתי, של מרכז לטיפוח יזמות לעסקים קטנים בעיקר, שמעניק גם ליווי מקצועי והכשרה והדרכה, וגם נותן מידת הצורך לפי בקשה ויותר מקריטריונים כאלה ואחרים, הלוואות באמצעים עדיפים ובריבית נמוכה מאוד, הצמדה וריבית נמוכה, כדי לתמוך ולהוביל את העסקים לחיות ולמצוינות שיש בה יכולת לחולל מינוף צמיחתי כלכלי בעיר שלנו. אוהבי האוכל ימצאו בטבריה שפע קולינרי שקשה לעמוד בפניו. מסעדות דגים משובחות מדגי הכינרת הטריים ותפריט עשיר של בשרים ומשקאות. What types of projects do you have currently planned for the city of Tiberia to grow the community and the business? למעשה כרגע מבצעים שתי סוגים של פרויקטים מרכזיים. אחד, פרויקט שעוסק בכל מה שקשור בתשתיות. התשתיות הכלליות של העיר הן בתיירות והן באטרקציות תיירותיות, הן בהקמת בתי מלון וכל מה שקשור בתשתית התחבורתית והחנייתית של העיר. במקביל, אנחנו עושים פרויקטים גדולים מאוד שקשורים בחינוך, תרבות, ספורט, קהילה, של מערכת החינוך שלנו ומערכת הקהילה הכוללת של העיר, במסגרת של מודל חיים, תוכנית חיים שנקראת עבר מצמיח עתיד, שבו אנחנו מאשרים את המורשת ושדרוג הערכים המורשתיים של הילדים והערכים ההישגיים האישיים של כל ילד וילד בטבריה. לא חשוב איפה כבר הייתם, אם לא ביקרתם עדיין בטבריה, אל תחמיצו את ההזדמנות לעשות זאת. אני מזמין אתכם לבוא לטבריה. אני חושב שההגעה לטבריה זה זכות גדולה מאוד. העיר שלנו, עיר קודש, שיש בה גם פסיליטי. של עיר מודרנית, בינלאומית, שמצויה מול הכינרת, הימה הקדושה של עם ישראל ולעמים נוספים ברחבי העולם. עיר שיש בה אטרקציות, יש בה ארכיאולוגיה, יש בה היסטוריה, יש בה מורשת, יש בה שורש לעם היהודי. ועיר מרתקת, מרתקת לא רק במגוון הפעילויות שהיא יוכל להעניק דרך התיירות והיופי של הנופים והייחוד בהימצאות שלה קרוב למרכז הארץ, והדרכים המובילות אליה למרכז הארץ, אלא גם בגלל הייחודיות המיוחדת של הרוח שהיא משרה פה, ואנחנו כולנו יודעים שמכאן מתחילה הגאולה. אז אנא, בואו לטבריה, תרגישו כאן את הבית האמיתי, היהודי, הרוחני, המשהו שיש בו אווירה גם של קודש וגם של חול. ואני כראש עירייה שמח, מאוד מאוד שמח לפתוח את דלתי בפניכם, לעזור, לתמוך גם ברמה האישית, וגם להוביל את כל המערכת המוניציפלית, להיות ולתמוך כדי שנוכל להפוך אתכם לשותפים שלנו במפעל הגדול שאנחנו עושים בהתיישבות היהודית בגליל. Welcome to Tiberias. יחלה ולקומן תל טיבריאס. Bienvenue à Tiberias. שמי זוהר עובד, ראש עיריית טבריה. אני מזמין אתכם לבוא לבקר בעירנו טבריה וליהנות מהחופשה בלתי נשכחת. אז אם בא לכם לעצום עיניים ולשכוח מהכל, בואו לטבריה. כאן החיים הטובים מתגשמים.